בריאות ושבוע טוב לכם מהאצטדיון העירוני בנתניה לקראת המשחק בין בני סכנין, הקבוצה המארחת, לבין מכבי חיפה האלופה. סכנין משחקת בחוץ במשחק הזה, למרות שזה משחק בית שלה, המגרש עדיין לא מאושר. מקבל את הכדור קונטה, מאבד אותו עכשיו לעת שרון שרי. עמדה לביתה לשער, ועדיפה נהדרת של עמוס. כדור קרן של מוחמד. הכדור הזה יכול להגיע לשרון שרי בנגיעה אחת. הנה ההזדמנות, לשער! עופרי ירד, 1-0 למכבי חיפה, בדקה 12 של המשחק. ועופרי ירד כובש כאן את שער הבכורה שלו לעונה בליגה. הגבהה לרחוק ושליחת הכדור פנימה מתוכננים ומשחררים את עופרי ירד לשער המצוין. אצילי מקבל את הכדור עכשיו. מעלה את זה לנגיחה, והנה 2-0, וזהו חזיזה. זהו בליץ של מכבי חיפה. ההגנה של סכנין קורסת מול הכדורים שעוברים מצד לצד, ודולב חזיזה כובש פה שער מספר 6 לשנה הזו. זה מה שופט בודק כאן, אולי בדיקה לכרטיס אדום, יכול להיות. בהחלט סוגר את העניין בצהוב ואדום. לא, הוא ביטל את הצהוב. כרטיס אדום למרואן קאבה. הנה הגופני בדרך כלל יכול לראות מהמשחקים האלה. עוד חטיפה, עומר אצילי ברגל ימין, והכדור בקורת השער. אנחנו בתוספת הזמן, יש עוד חצי דקה. אבו פני שולט הכדור שמאלה לחזיזה. חזיזה עם הפס, והכדור בפנים. ומה אומר השופט? האם יש פה עבירה על השוער או לא? לא, גול. אצילי כובש. אצילי כובש, וסיום פנטסטי למחצית הזאת. איזה מהלך, כמה שחקנים של חיפה נגעו בכדור. אצילי הופך למלך השערים של הליגה, זה השער העשירי שלו. לא, זה השמטה של השוער. אצילי מוציא את הכדור הזה, חוזר עכשיו. והכדור בפנים! שרי עם פצצה לפינה ו-4-0. שער יפה מאוד של שרון שרי. ואם מכבי חיפה צריכה שמישהו יכבוש, זה שרון שרי. ברק בחר מאושר לראות את השחקן שנמצא בתקופה לא טובה. הנה, הביתה שלו, הכדור המסובב. איזה ביצוע, חגיגה של כל השחקנים החברים שלו. דוניו בחוד ההתקפה מחכה לכדור הזה, אם אין פה נגדל זה יכול להיות מעניין מאוד. כדור מוחק לאחור ושם! עומר אצילי, 5-0. איזה כניסה של בן סער שמבשל לו. אצילי עם השני שלו היום, 11 בסך הכל. מלך השערים, איזה יכולת. עיבוד הזה של מסר. והנה הזדמנות לשישי, ועוד אחד. ומאור לוי מתקפד בגול הזה כדי לכבוש את שער הבכורה שלו לשנה הזו, שער בקלי קלות, וזה 6-0. אצילי. אצילי עם הבישול, אצילי מחפש להיות מלך שערים, אבל ידע לפרגן כאן למאור לוי הצעיר. ניצחון גדול לקבוצה של בחר, 6-0 על פני סכנין, במשחק חד צדדי מתחילתו ועד סופו.